שאלה 6, אומרים לי כזה דבר ותיזהר כאן. אומרים לי במדינה מסוימת הערך של מכונית יורד, שים לב, בכל חצי שנה, ב-2.5%. אז קודם כל אני בדרך כלל, אם אתה זוכר, אני אומר צריך לכתוב קודם כל זמן מחזור. זמן מחזור שווה לחצי שנה, ככה אני שם לב להיזהר. בסדר? עכשיו אומרים לי שבכל חצי שנה הוא יורד ב-2.5%, אז אני אומר Q שווה ל-100 ועוד או פחות? פחות 2.5%, אחוזים זה חלקי 100. אתה תחשב את זה, זה 97.5 חלקי 100, שזה 0.975, ואם אתה רוצה להיות ממש אסתטי, אז לזה אנחנו כותבים חישוב הקבוע האופייני לבעיה, שזה בסוגריים המנה. עכשיו, מחיר מכונית חדשה הוא 180 אלף שקלים. חדשה מבחינתי זה 0, נכון? אז אני רושם ש-M0 שווה ל-180 אלף שח. שפה צריך להיזהר מה מחיר המכונית לאחר שנה. כמה מחזורים זה שנה? תראה, הם אמרו לך זמן מחזור זה חצי שנה. יפה. אז אני אכתוב. המחיר לאחר שנה זהה למחיר לאחר שני מחזורים. מחזורי דעיכה זה נקרא אפילו. אז אני אומר M של 2 שווה למחיר ההתחלתי 180 אלף כפול ה-Q שלי שהוא 0.975 ואני רושם בחזקת 2. כמה יצא לך? 171 אלף 112.5. עכשיו שים לב, זה בערך גם במציאות, איך שאתה קונה רכב חדש, אחרי שנה הוא כבר יורד ב-10,000 שח. אז את זה אני אדגיש, זו תשובה ראשונה. כל מכונית כמובן זה קצת שונה. ב' מהו מחיר המכונית לאחר 3.5 שנים? רגע, הם אמרו לי לעגל את זה לשקלים שלמים. אתה רואה, צריך לשים לב. זה אם אני מעגל לשקלים שלמים, זה יוצא 171,000, 113, הגלתי למעלה. בסדר? עכשיו אומרים לי, 3.5 שנים, כמה מחזורים זה? 2.5. כן. בכל שנה יש 2 מחזורים. המחיר לאחר 3.5 שנים זהה למחיר לאחר 7 מחזורים, מחזורי דעיכה. הגיוני או לא? כל זוג זה שנה. אתה רואה? הנה שנה, הנה עוד שנה. הנה עוד שנה, תכף אני אראה לך את זה, אני אדגים לך, והנה עוד חצי שנה. זה שנה, זה עוד שנה, זה עוד שנה וזה חצי, בסדר? בכל שנה יש לך 2 מחזורים, נכון? אז הנה, מחזור אחד, מחזור שני, מחזור שלישי, מחזור רביעי, חמישי, שישי ושביעי. 7 מחזורים. לא, כל שנה יש לך 2 מחזורים. אז אתה רואה, כל חצי שנה עשיתי עוד מחזור, עוד מחזור, עוד מחזור, עוד מחזור. בסך הכל ב-3.5 שנים יש 7 חצאים בעצם. אז אני רושם M7. זה יוצא 180 אלף כפול 0.975
בחזקת 7. זה 150,000. 766 נקודה כמה? 48. ואת זה אני אגל הפעם למטה, כי זה מתחת ל-5, ל-150,766 שח. בסדר? זה ככה. בסדר עד פה? ושואלים אותך מהו המחיר של המכונית לאחר 5 שנים. הפעם שים לב, עגלו לאלפי שקלים, להיזהר פה. זה מאוד חשוב לשים לב. כאן זה לאלפי שקלים, כאן זה היה לשקלים. אז לאחר 5 שנים מה נעשה? כמה מחזורים זה יהיה? זזתי קצת את הדף. אז בוא נרשום. אמרנו שלאחר 5 שנים זה בעצם 10 מחזורים. ג' המחיר לאחר 5 שנים זהה למחיר לאחר 10 מחזורי דעיכה. אז M10 שווה ל-180,000 כפול 0.975 בחזקת 10, כמה זה יצא דביר? 139,739. הפעם הנקודה כבר לא מעניין אותי, אני אגל את זה לאלפים, לאן זה מתעגל? כשאומרים לך 139,739, זה קרוב לאיזה אלף? אתה מסתכל על המחלקה של האלפים, זו נקראת מחלקת האלפים. יש לך 139,000, זה בין 139 ל-140, לאן זה יותר קרוב? ל-139,000 או ל-140,000? מכיר את זה? ברגע שעברת את ה-500, אז זה יותר קרוב ל-140,000. אז אני רושם שזה בערך 140,000 שח. וזה כל התרגיל. בסדר?